ייסע עם סול, כי הוא חוזר לקיבוץ אחר כך, אני משאיר את האוטו בקיבוץ. לא רוצה לדברת על האוכל? אוכל? לא, תודה. מה חשבת, סנדוויץ' יבוא עכשיו? לא, אני סיכם. ניכנס, לא לך מה מצוות. כנס. סול, אתה בתמונה. ראיתם תרבות אמריקאית. באתי לפני שבועיים. מגמגמים עברית, וזה חוזר לך? רגע, מודי, מי מסביר? אני או אתה? אני מצלם, אתה עושה. הדין שלנו משם זה מעיין התאנה, כבר? ינקלה, נו. תספר לי, מה קורה איתך? וואי, איזה התרגשות. תשמעי, מה קורה? יש לי 2 בנות שהלכו לאוניברסיטה לפני שבועיים. רק הגיעו לאוניברסיטה? כן, אני... לא פה עם נכדים, אתה אני יודע, לא, אני התחלתי צעיר, תשמעי, קודם כל התחתנו יותר מאוחר. את מכירה את אשתי, אה? כן, וגם לקח, מרגע שנפגשנו עד שהיינו ילדים, זה 19 שנה. חיכינו הרבה זמן. אז הם באוניברסיטה? הם רק התחילו... אני אגיד לה שזה אשתך. מגיע. אני עושה לכולם. זה עקיבא ונעמה וגילה. יפה. ויש לנו פה את מיסטר גרליק. אני מוכרח לתאר את זה. אני מוכרח, עקיבא. עקיבא זה נפתלי הבעל שלי. רגע, אני אתן תמונה שבדיוק גר. עם המגדל. אישה. טוב. אוקיי, נסים? 03 כדי ש... 63? יאיה, מה נשמע? בסדר, זה של רשפים. מה עשו פה? אני לא מכיר את זה. זה המדוע? המדוע, כן. המנדה משופצת. זה יותר יפה מהסחים. אז רגע, מים קרים. כן, אני זוכר באמת, אבל מים טובים, לא? אז רגע, אז שואבים לפני זה. עדנה מה שאמר עכשיו, אני צריך ללכת לבקר אותה. נו בוא. יאללה, בנות, בואו. נו, כולם מתביישים. מה זה? רואים יפה, חושך רואים יפה. זה מצלמה כזה. נו, נצלם את כולם. איזה יופי. אתה לא אימור? זה האור שלנו מספרו. תראה איזה מצלמה, רואים את זה כמו ביום. וואי, נכון, איזה אור. זה נראה כמו שמש, לא כמו ירח. זאת במזרח. שים לב להתיישבות הראיתי לכם. אבל אני לא חושב שבגלל זה התקבצנו איפשהו, זה היה תירוץ, ניר דוד הכינו זה, אנחנו, שלומית ואני וחגית עוד תכננו זה, ואז התחברנו יחד, ואני נורא שמח לראות את כולם, ושכולם גם יבואו מחר לטיול. אני רוצה להתחיל דווקא במשהו אחר, התחלתי עם י"ב. אני רוצה לקרוא 2 שירים שכתבתי בזמנו לזיווה, וקראתי לה אותם 3 ימים לפני שהיא נפטרה. זיווה בי"ב עשתה עבודת גמר על לאה, שירי לאה גולדברג ורחל המשוררת, ובחרתי 2 שירים של כל אחת מהם ועשיתי מהם מה שעשיתי. שרתי לך ארצי וגם פארתי שמך, חשבתי תרצי מנחת דלת ביתך. היו תרועות של גיל, עד יום הועם האור, כשלו רגלי בשביל על דרך אין חזור. לא עלילות גבורה, ידעתי שלל קרבות, מקבלת בשורה, תקוות ואכזבות. היו תרועות של גיל, ועוד ייגע האור, אבל תמיד יצר הצליל עד שיתם מזמור. שרתי לך ארצי, עוד צליל מיתר רועד, אך את חישבת קיצי, ואלוהים לי רד.
לאה גולדברג, באת אליי את עיניי לסמא, צלמך לי מבט וחלון וראי, באת עם כוס תרעלה לצמא ואמרת לי, זה המזור, תדמעי. ולמדתי שם כל טפיל וחיידק שפרו ורבו בשלהי השזוף, ושנאתי כל מחט נעצת חזק, ואובדן כוחותיו של הגוף. כשהיו עינויים לא ראיתי פניך, מפרסי הלבן לא הרמתי אל על, עם אותך אלוהים, מוזרים מעשיך, לא אכרע, לא אסלח, עד בכלל. אתם יודעים שבחגים אני באה לשיר עם המבוגרים שמשפים, גם הגן בא לשיר יחד עם האנשים, ואת הנכדה של עדנה ומוישה, היחידה שזיהיתי מכל הגן, אני לומר 2 טיפות מים למוישה, בטבלבים האלה, אז היא חברה שלי. אז חברים, אנחנו נחזור קצת, חוץ ממלחמת יום כיפור, היו לנו עוד ילדות ונעורים יפהפיים, והיום לגמרי במקרה, בדקה ה-90 לפני שיצאתי מהבית, יש שירונים. לא, דווקא לא הכנתי. במקרה, לא? מצאתי מוצג היסטורי, שלפני 10 שנים זה היסטורי, שאני רוצה שנשאיר מכאן רק את השיר הראשון שמזכיר לכולנו את כיתה ז', את שורה פלדנר ואת התקופה השון ואת המקהלה. אנחנו יכולים לעשות כולנו היא אחת מ4 משוררים שכתבו על שטרות הכסף החדשים שלנו. לאה גולדברג, נתן אלתרמן, צ'רניחובסקי. זה מה שאני רציתי לשאול. באמת.
דני קורא, אני שלא אמרתי איתו, אני לך דווקא. הייתי בניר דוד, וקצת שחר. זהו, אני נשואה לבעלי, יש לי 4 ילדים, 5 נכדים. ילד אחד דני. יש לה תמונה. כמו אשתי גם כן. אני מרקפת, יש לנו 3 ילדים. לא שלנו, יש ילדים, ו2 ילדים. שלומית מרשפים, שיבולים, גירים, 4 ילדים, בעל, 3 נכדים, קרן. יוסי שיבולים, רשפים, 4 ילדים, 4 נכדים, שהיא אשתי עובד בחינוך מיוחד הרבה שנים. מה? מ"מ הוא היה, בסדר, לא להגזים. אבל נכון, דני לקח אותך לשיחה, אמר לך, אסנת היא בת כיתה שלי, דיר בלק, אל תשחק איתה. הוא אמר אחות שלי אפילו, אל תשחק איתה. אבל מאז הם נשואים בראשר, אז כנראה שהוא לא שיחק יותר מדי. שיחק אותה. מה? שיחק אותה. זה נתון לוויכוח. עכשיו אנחנו מוכנים, בואו, אנחנו נתחיל. יוסי, בבקשה. זה הספר על בלימה שיוצא על קרבות... לא. רגע, דודו, הטכנולוגיה, רגע, אבל הטכנולוגיה עוד לא עובדת. אז מה אתה אוכל? יש קפה. שמביאו את זה מערכת, אין פה רמקולים בכלל. הספר הזה שנקרא על בלימה, זה אודיטוריום בלי רמקולים. זה היה התנ"ך שלנו במחקר על דני ועל כל מה שקרה. אני ממליץ מאוד אנשים לקרוא את זה ספר קשה מאוד לקריאה, אני קראתי ונזו לי, אני מאוד קורא מהעיניים, וזה באמת ספר שמבהיר לגמרי את המחדל הנוראי של יום כיפור, שבאופן כללי פעם הנשיא אפרים קציר בזמנו אמר כולנו אשמים, התחיל לצעוק מה פתאום כולנו זה רק ההנהגה, אבל בעצם זה היינו כולנו. כלומר אנחנו ניזומנו מאינפורמציה לא נכונה, וכולנו האמנו בכוח הבלתי נגמר של צה"ל ובאפסותם של הכוחות שנמצאו מולנו, ובסופו של דבר יצאנו בשן ועין. הספר הזה יצא לפני שנתיים, הסופר אבירם ברקאי עשה פה עבודת מחקר רצינית מאוד, כי הספר הזה מתקדם שעה, לפחות ביומיים הראשונים, שעה, כל צד ודם. זה נשמע כאילו אבסורדי, אבל שתקראו, אז תבינו, דני מוזכר פה לא פעם ולא פעמיים, ובאמת בקטעים האמיצים והגיבורים שלו, הוא באמת היה גיבור כנראה, ואני באמת ממליץ לכולם לקרוא את הספר הזה. רק רגע, יש לכם כמה בעיות טכניות. אני רק רוצה להגיד משהו לגבי ההמשך. אנחנו מכאן נוסעים לחושניה. חושניה זה מחנה שבו הייתה יושבת תמיד מחלקת הכוננות ששמרה על רמת הגולן, בוא נגיד ככה, לפחות על הדרום, על דרום רמת הגולן. היו 3 טנקים שהיו בכוננות קבועה, שאם קורה משהו במוצבים או במקומות אחרים, הם רצים מיד לעזרה. וזה היה מקום שבמשך חודשים על חודשים דני ואיתן וצוותים אחרים היו יושבים שם. אנחנו נהיה במחנה הזה, ומשם בעצם הם התחילו את המלחמה שלהם, כי לשם הם הוזנקו ביום שישי. משם ניסה במוצב 111, מוצב על הגבול, תוכלו לראות מבט יפה מאוד לכיוון סוריה, כל בקעת קוטנה, ושם אתה משמע את העדות של אמנון חבר שהיה נחלאוי, איש, אחד מהלוחמים שישבו במוצב הזה, היום זה מוצב נטוש. משם אנחנו ניסע, בעצם היינו צריכים לנסוע לתל צמח הסיור הזה או הערב הזה. אני לא יודע אם כולם יודעים פה, אבל דני היה איש אשכולות בהרבה תחומים. בין השאר הוא כתב שירים, הוא כתב שירה, הוא כתב פרוזה,
ואנחנו נשמע את שני שירים שלו עכשיו כאן. אז יוסי, בואו נתחיל מהשיר הראשון. למרות שלנו... היה אומן ופיסל. היה אומן ופיסל. ומה הוא לא היה בעצם? שיר אהבה. אינני ציפור, לי נשמתי עושה דרכה מעל תהום רבה. רגליי מגששות אחר החבל, ידיי פרוסות, ליבי הומה, וכל גופי נושא נפשו אל השמיים. נידון אני עשות דרכי מעל תהום רבה, ואלוהים סירב להעניק כנפיים. איני חושש לבכות, ודמעותיי חרבו. חופניים של אוויר בולטים עצמם ביבבה צבודה, ואין בי לצנן את אש אהבתי, ואין בי להגשים את חוק אהבתי, ואין בי כל מאום, אהובתי הלכה. בריאיון עם הנשיא שמעון פרס בערב ראש השנה הוא אמר בין היתר כי כל מלחמה מתנהלת פעמיים, פעם בשדה הקרב ופעם בשדה התוצאות. אבל מי כמונו יודע שלאחר שהתרחשה מלחמה בשדה הקרב היא פועמת בראשי הלוחמים, בלבבות ההורים השכולים, האלמנות והיתומים, ללא הרף ועד קץ הימים. אנחנו בני כיתתו של דני לא שייכים למעגל השכול הראשון בכל הקשור לדני, ובכל זאת משחלפו 40 שנה מאותה מלחמה בה לחם ונפל, התעורר בנו הצורך ללכת בעקבותיו, להסיר את האבק מאלבומי התמונות, להחיות את האירועים ולספר מחדש בדני שהיה כאח לנו. מדוע כעת, שואלים בכלי התקשורת רבים וטובים, מדוע צריך היה 40 שנה כדי להעיר ולהתעורר? התשובות נעות בין התחושות של חלק מהלוחמים המתקרבים לנקודה בה מחזירים כבר ציוד, על כן צריך להזדרז, לבין הצורך להפר את השתיקה ולהשמיע את כל הצעקה שנדחקה פנימה כדי לשרוד. קיים גם הצורך של הלוחמים להיאבק על מקומם בזיכרון הקולקטיבי. ההסבר שהפסיכולוגים נותנים לתופעה הוא ש30 שנה הוא פרק זמן מוכר לטיפול בבעיות שמדחיקים. הייתה כתבה עצומה בעיתון הארץ על העניין הזה בראש השנה בדיוק, שבה התעסקו עם העניין הזה, למה כולם עכשיו פתאום מתעוררים? שאלנו את עצמנו, אני, אסנת ונאמה, מדוע דווקא עכשיו? מדוע אצלנו בני הקבוצה נולד הצורך הזה בעיתוי הזה? והתשובות היו מגוונות. מהעובדה שרובנו פנויים יותר פיזית ונפשית לעסוק בשכול, דרך ההסבר שהמלחמה הטראומטית הותירה רבים מאיתנו עם הצורך המיידי להיעתם לשכול כדי לשרוד, ושרדנו, ועד הצורך בסגירת מעגל עם חבר, ידיד ורע שנפל, אבל גם עם בני המשפחה. איפה אני עושה? בואו, אני רוצה להזמין אותך להקריא גם את השיר השני, ואחר כך אנחנו נצפה בסרט, ואחר כך נספר עליו משהו. השמש לא חפזה, אך בביטחה עצרה מהלכם של כוכבים. אמרה, חדל, מספיק, ראו, הבוקר בא. סילקו קרניים מהירות של שווא, אינכם מעניקים תקווה. ראו, האוהבים קמים, ועל פניהם תוגה. בחרש לה עונים הכוכבים, מדוע לא תדעי, הן עצבונם הוא על אשר הבוקר בא. אנחנו נצפה כרגע בסרט שצילמנו. הסיפור היה כזה, כאשר דיברנו עם איתן, הוא אמר לנו שהוא לא יהיה כאן בסוכות, רצינו מאוד שהוא יבוא לתת פה את העדות שלו, שהוא לא יהיה כאן בסוכות, הוא נוסע לחוץ לארץ, אבל בכלל כל הפגישות וכל הטלפון שלנו היו התרגשות גדולה מאוד, כבר אמרתי לכם, והוא התעקש, לא התעקש, הוא הציע לבוא איתנו לרמת הגולן ולעשות לנו סיור בעקבות ימי הקרבות של דני. התנאי שלו היה שנתעד את זה, וזה היה ברגע האחרון, הצלחנו לארגן את הצלם, את ישי, ויצאנו וצילמנו את כל מה שהוא דיבר וכל מה שהוא אמר כחלק מהתיעוד של העניין, ואז עלה הרעיון שאולי נערוך מזה איזשהו סרט קצר
שייתן תמונה כללית על המלחמה של דני, וזה בעצם מה שיצא בסופו של דבר, אז בואו נראה את הסרט. ואחרי מלחמת ששת הימים זה נהפך למחנה צה"לי. כאן היו יושבות מחלקות הכוננות של גדוד 53, שהיו באות לטובת המוצבים, קו המוצבים שנמצא כ4 קילומטר מכאן. אנחנו נגיע עוד מעט למוצב 111 ואז נראה בדיוק. אנחנו ממש קרובים כרגע לגבול עם סוריה. כאן הייתה יושבת המחלקה. תכף איתן יספר לנו קצת על תחילת המלחמה פה של הצוות של דני, אבל אני רוצה להקריא קטע מתוך עדות, מתוך רעיון שעשינו עם בועז תמיר שהיה המ"מ של דני. לא היה איתו בזמן המלחמה כי הוא ירד עם המ"פ לג'וחדר, שזה דרומה מכאן, והוא כותב על האזור הזה פה, על דני. הוא הכיר את דני היטב? בוודאי שהוא הכיר את דני היטב. כן, הוא היה עם דני הרבה זמן, כמעט שנה. הקשר בינינו היה מאוד אינטנסיבי. הגעתי למחלקה בתחילת 1972, עשיתי מסלול מאוד מהיר בצבא. בכוננות היו נשלחים למחנה הסורי חושניה, 3 טנקים שהיו אחראים על כל רמת הגולן, פשוט לא ידוע. אנשי האחים שהיו יושבים בצבים, ואנחנו אמורים היינו לתת להם גיבוי. דני היה סמל המחלקה, בעצם המבוגר האחראי, האבא והאימא של החיילים, דואג למשמעת מצד אחד ולתנאי החיים של החיילים מצד שני. דני לא רצה ללכת לקצונה בשל סיבות אידיאולוגיות. בטנק 4 לוחמים, 3 לוחמים ומפקד טנק. היינו 12 אנשים שחיינו לבד כאן במחנה הזה. פעם בחודש יצאנו, עשינו את האוכל בעצמנו, כמו על אי בודד. והיה לחץ מאוד לא פשוט להחזיק משמעת במקום כזה. בלילה שמירה, מסדרי בוקר במשך היום, הבטחנו עבודות של טרקטורים, וחוץ מזה היו גם ימי קרב, התחככות עם הכוחות הסוריים. אלה ניסו מדי פעם לתקוף, לקחת טנק בשבי, דברים כאלה. פעם בשבוע הגיעו עיתונים, ודני ואני הקראנו לחיילים את העיתונים. שיעור אינטלקטואלי, ויכוחים. דני עם 10 הדיברות של השומר הצעיר, לא לעשן או לשתות. בכלל, דני ראה את עצמו כמחנך, כמדריך. היה מאוד קפדן והיה לו חוש טכני מאוד גבוה. הוא היה יכול ללמוד הנדסה בשקט. שנינו הסכמנו שהחייל חייב לנקות, אבל דני אמר, אני אנקה והוא לא יצא, אם הוא לא יעשה את מה שצריך לעשות. היה המון לעט, המון דיונים, ויכוחים, שיחות על ערכים. דוגמה נוספת, ביום קרב אני מזהה 3-4 טנקים סורים שנוסעים לכיוון שלנו. למדתי לעשות מערב שריון. דני ממקום מסתור אחד ירה והשמיד טנק אחד, ואנחנו ירינו והשמדנו אחד. אז היה מקובל שמי שמוריד טנק בימי קרב האלו שלפני מלחמת יום כיפור, צועקים לו שמפניה. באותו יום יוסי בן חנן עלה לרשת ושאל אם צריכים עזרה. אמרתי לו שאנחנו מסתדרים היטב. יוסי הגיע בערב, הוא היה אז המגד או סנת? הוא היה אז המגד, יוסי בן חנן. כן, יוסי בן חנן. בערב הוא הגיע, הקפיץ אותנו, ניגש עליי ואמר לי שאני מודח מקצונה בגדוד, ולדני אמר שאין לו כרגע מחליף ולכן הוא עדיין לא מודח. לא הבנו. הוא אמר, על זה שאמרת למפקד שלך שאנחנו בסדר ולא זקוקים לעזרה. אמרו לי להסתלק. דני חשש שיוסי בן חנן ימלא את מקומי. דני היה בשוק מוחלט. למחרת הגיע אלוף הפיקוד יצחק חופי, לתחקר את האירוע. אני מגיע לאלוף הפיקוד, רועד מפחד, מסביר מה היה, ואז יוסי בן חנן, שהוא היה קצת שרוט עוד לפני המלחמה, אומר לאלוף, זה גיבור ישראל, והסמל שלו צריך להיות קצין. אחרי שהוא רצה להדיח אותם. הייתה כאן קבוצה סופר איכותית של חבר'ה צעירים שהתלבטה על איך שומרים על משמעת ועל ציוד ברמה גבוהה, ובה בעת על יחסי חברה וחינוך ואחריות. זו באמת רמת אחריות שנותנים היום למח"ט לעשות, לא לקצינים זוטרים וסמלים. על אותה פעולה, באותו יום קרב, קיבלנו את איתור אלוף הפיקוד. אין סוף לסיפורים. הקפדנו על תורנות שמירה, כולם, מפקדים וחיילים, עמדנו בגשם בשמירה, רצו לשים ברזנטים, לא היו ברזנטים. דני ניסה לארגן ציוד, היה קשה מאוד להשיג בגשר את המחלקה, לא השגנו את הפלוגה הכוונה.
יום אחד מגיע קומנקר, יורדות ממנו שתי בחורות נחמדות, שלום, אנחנו פסיכולוגיות, אנחנו רוצות לדבר איתכם. הן מדברות עם החיילים, והחיילים אומרים להם, איזה מין מפקדים יש לנו? דורשים איתנו לשמור בחורף בגשם עם בגדים, ואין בגדים להחלפה. אפילו תחתונים אי אפשר להחליף, רק אחד עם השני. הפסיכולוגיות המזועזעות מהמפגש הטעון יצאו, סיימו את הרעיון, עלו על הרכב ונסעו. אחרי שעה מגיע קומנקר עם כל הציוד להחלפה, עם בגדים ותחתונים, והחיילים צועקים לנו, אנחנו רוצים רק פסיכולוגיות, רק פסיכולוגיות. ודני אומר, אני מצטפן כל יום על הפלוגה, ואלו רק באות, וכבר מקבלות כל מה שהן רוצות. זהו. זה בעצם הסיפור של בועז. באופן כללי, הם גרו, היו פה המגורים, המטבח, חדר אוכל, ופה היו חיים 12 חבר'ה במשך כמה זמן? 3 חודשים, ככה היו יושבים פה, בעצם המחלקת כוננות. עכשיו, אני רוצה שאיתה יספר קצת על פתיחת המלחמה שהייתה מפה, נכון? של הצוות. רק רגע, חכה, אני אעביר לך את ה... ישמעו אותי. ישמעו אותך? מי שלא ישמע... אז בוא אליי. לא, בסדר, מישהו לא שומע ישמעו אותי. אותו. אני קודם כל, למען ההיסטוריה, כשאסנת פנתה אליי ודיברנו על כל הסיפור הזה, והיא אמרה לי שהולכת לדבר עם בועז, אני לא אחזור על מה שאמרתי לה, זה נשאר בינה לביני. אבל אני חייב לתקן את דודו. אני יושב שומע אותך ואני... עוד פעם הסיפורים של בועז. ידענו. בועז תמיר. ידענו שתגיד כך. הסיבה של כל הסיפור שהדיחו את בועז ולא הדיחו את דני, זה, אני אגיד לכם מה שקרה, הייתה הוראה, זאת אומרת, זה הצבא בשיא הטמטום שלו. טנקים סורים התקרבו לכיוון תעלת הנ"ט. והם עשו שם איזה תרגיל, אני יודע מה. המוצב נכנס ללחץ, והזניקו אותנו, עד כאן הכל טוב ויפה. לנסוע למוצב, יש ציר, ועל הציר הזה צריך לנסוע. בייחוד שיוסם אלחנן, הדגנרט, לא הדגנרט, זו מילה לא יפה, האיש עם הסריטה, נתן הוראה פקודה חד משמעית, לא עולים לכבישים. צה"ל השקיע אז מיליונים בכבישים, מערכת כבישים חדשה. ואדון בועז תמיר, שהחליט שמחלקה מטריקה את כל רמת הגולן, ממש לא. פלוגה אחת, שתי מחלקות ישבו בג'וחדה, ועוד ישבו בהמשך, זה ממש לא נכון, עם כל הצניעות. אבל... נסע על הכביש? הוא נסע, ואנחנו באופן טבעי, שני הגורים נוסעים אחריו, הוא המפקד, הוא הממ"מ. הוא חצה את הכביש, הוא לא עשה כלום, הוא בסך הכל חצה איזה קטע קטן, פה לפה. והוא עבר שם, יוסי עבר בדרך אלינו בצהריים, הוא בא לראות היום קרב עם הג'יפ שלו וזה, ושם בקשר מי הטנקים, מי המחלקה שעלתה פה. ועל המקום בקשר הוא הדיח אותו. רק בגלל שהוא חצה את הכביש. כן, ומה עשה בועז תמיר? באור העיניים נשבע לכם, הוא נסע לחופי, הוא נסע לאלוף הפיקוד, וסיפר לו את הסיפור. ואמר לו, תראה, נגד עיניי עמד הסיפור של המוצבי, המוצב וההזקה וכל הדברים, ואני לא עשיתי חשבון, אני צריך להדיח אותי בגלל זה. ובועז היה אומן המילים, אומן המימיקה, ושכנע אותו והחזיר אותו. אבל דני כמודח, ממש לא. כשאסקרוב שמע שדני בכוח שלו, לא, אסקרוב שאמרו לו שהוא הולך, אסקרוב היה סמג"ד, 53. כשאמרו לו שהוא מיועד ל-111, במחלקה 3, הוא שאל מי הממ"מ, מאוד לא מצא לכם בין מי היה הממ"מ, אז זה ג'ינג'י, יש פה ג'ינג'י? יש. ממש ההגדרה של ג'ינג'י... מה זה הגדרה? רגע, אני רוצה לשמוע. תגיד את ההגדרה, אני צריך לפשור את העניין הזה. יש לי תסביכים מהעניין הזה, אתה חייב להגדיר. לא, אתה שחור לידו. ג'ינג'י. אני היום לא מה שהיה פעם, תשמע, אבל... אבל הוא שמע שדני בכוח, הוא אומר, איתו אני הולך. וזהו, אבל מעבר לזה. היית לספר בכמה מילים על תחילת המלחמה, כאן. אני קודם כל אגיד לכם מה, כשנקצת על המקום הזה, היינו פה 3 טנקים, היינו יותר מ-12, שהיה חובש, שהיה מכונאי וגם היה טבח. 15, 16. אבל זה סדר כוחות שהיו פה, פה היה מטבח, המועדון, טלוויזיה, חדר פינג-פונג, פה היה מגורים שלנו, ושם היה גנרטור, חדר פאק-פאק, חדר טיפולים,
אני רוצה להגיד לך, לעומת התעוזים זה לוקסוס נראה לי. לא תעוז. הטנקים עמדו פה? לא, הטנקים עמדו מאחורה. תראה כמה מקום היה להם. השיטה פה הייתה באמת שיגה מאוד פשוטה. אנחנו ירדנו לפה ברווח שבין ראש השנה ליום כיפור, אני לא זוכר בדיוק את היום, נדמה לי יומיים 3 לפני יום כיפור, חזק כוננות, ודיברו איתנו על יום קרב. הם באו מהלקה. מאיפה שהיינו עכשיו, הגיעו הנה. ונסענו על זחלים דרך ציר הנף, הגענו לפה, וכבר פה היו כוחות. זאת אומרת, הרי אנחנו לא היינו חלק אורגני מהמקום, אז שמו אותנו בחוץ, באיזשהו מקום, עוד היה חם, היה נעים, ישנו לא היה שקי שינה שבשולים, מי שזוכר את השקי שינה אלא עם החיצורים והפנימי. אז זהו, ישנו שם על הטנקים, ויום שישי נכנסנו ברצועה מפסקת, שבת, אמרו לנו, יש חשש להפגזה, שנפזר את הטנקים בשטח. ופיזרנו אותם שם, שאתם רואים אחרי ה-18 הזה, שם בשטח. שתבינו, אני מדבר על המוצב, הוא נמצא שם, קו ישר מאיתנו, בין 3, קו אווירי, 3 או 4 קילומטר מאיתנו. המוצב נמצא, מעל אחד, זה איפה המקום. אנחנו בשטות הסוואה, שוכבים יד הטנקים, בלי שום ציוד עלינו. יש לנו נעליים, גרביים, סרבל, עוזי מצחיק וחגור טנקיסטים כזה קטן, וזהו. ב-10:30 עבר איזה ג'יפ, הודיע לכולם לפתוח מנות קרב ולשתות, לפי הוראת הרב, והמשכנו לשכב שם בסטלבט. ממש שכבנו בסטלבט, ובמוצבים יודעים שחגיגה שם, ואנחנו לא יודעים כלום. המג"ד שלנו לא פה. כנ"ל כל הסדר, לא רק המ"פ היה פה, הם היו בסיור בצפון. המג"ד היה עוד ארז, הוא הגיע 3 שבועות לפני זה, הוא הגיע את הרמה. אבל הרבה יותר מאוחר. הוא נהרג בשלב יותר, הוא נהרג בתאונה בכלל, הוא נפצע... סיפור אחר נפרד, לא פשוט. אבל ב-1:45, יש כל מיני חילוקי דעות בשעת פתיחת המלחמה. או 22, 1:45, חלקו מ-2, ואני אומר לכם 1:45. בתור בן אדם שהיה פה בשטח, 1:45 זה תמונה שאתה פשוט בהלם. ואתה רואה מכיוון סוריה. אני מאמין לזה 10 מטוסים, לא יודע סוג, לחמיגים, סופויים. ארטילריה בשיטה הדוקטרינה הסובייטית במטחים, ולכל אורך רמת הגולן, לכל אורך הרמה, כל האזור, בשניות האזור בער. כל האזור בער. השדות קוצים בערו מה... זה הסוף הקיץ, הכל בער, אבל כשאני אומר הכל, תדמיינו אצלכם, זה פשוט הכל בער. הכל היה מלא קוצים. רצנו ליד הטנק, דבר ראשון זרקנו את הרשת הסוואה. לא היה טנקיסט שיש צוות פה, שיש צוות שלא שנא את הדבר שנקרא רשת הסוואה, וקל להזדמנות להיפטר ממנה. ודבר ראשון זרקנו אותה, הנענו, והתחלנו לנסוע לעמדות. ובלגן ימי, ובקשר, ובלגן ועניינים, ומגיעים בשעה טובה לעמדה שם על יד 111, הם מסתכלים פה, אף אחד לא מאמין. מסות של טנקים, מסות של בטשיות, של מסעיות, על קו המים נמצאים כבר הדחפורים האלה שאמורים לסגור את התעלת נוטל. אף אחד לא יודע נקרא. שקט, אתה לא יודע מה, יש 1,000, בכנות ישנו 1,000. כל האזור שם מדווח. דני אפילו לא הוציא את הראש שלו החוצה, פשוט סגרנו את המסים עלינו. הוא השאיר פתח קטן רק כדי להסתכל החוצה. ואז אסקרו אמר לנו בקשר לא לראות, לא לפתוח באש עדיין, עד שלא נראה אותם יותר קרובים אליהם. הדבר היחידי שהוא ביקש מאיתנו לראות, זה לראות על הדחפורים, לנסות להשבית את הדחפורים, ואת זה הצלחנו לעשות. היו שם 4, נדמה לי, או 5, ואותם השבטנו. אבל באיזשהו שלב הם התחילו לשים גישרונים, שזה הרבה יותר קל ופשוט, והם התחילו לחצות. הוא עמית לנו נדמה לי, משהו כזה. פה נגמור, נמשיך אחר כך. יאללה. אנחנו נוסעים עכשיו למוצב 111, זה המוצב שבעצם בינו, בין מוצב 111 לבין מוצב 112, היו הרמפות שעליהם עמד הכוח שלנו בעצם בין 110, לא משנה, אנחנו נראה את המקום. חבר'ה, הכביש מאוד צר אל המוצב, לא לרדת לצדדים, מוקשים. כשמגיעים אל המוצב עצמו, 7 רכבים הראשונים יכולים להיכנס לתוך המוצב,
רחבה שבתוך המוצב, כל השאר על הכביש עומדים אחד אחרי השני, ואחרי זה נצא ברוורס, נעשה איזה ניווטים ונצא משם. אז יאללה, קדימה, בואו, זה פה 4 קילומטר מכאן. או שעשו עם מתקדמים, והכוח של דני בעצם היה בין מוצב 111 לבין מוצב 110 שנמצא כ4 קילומטר מכאן. תכף נדבר, באופן כללי פתאום ראיתי שיש חייל, חשבתי שזה חייל סורי, הנה שם למעלה, אבל זה לא סורי, זה חייל שלנו. היינו פה 3 פעמים בחודשיים האחרונים, לא ראינו פה אף אחד, פתאום פה יש חייל, אני לא יודע, תכף נראה מה קורה, אני רוצה לראות לתצפית למעלה. תצפית למעלה, אבל באופן כללי ישנו איתנו כאן אמנון חבר, שהיה נחלאי בתקופת המלחמה, וכאן הוא ישב עם המחלקה שלו בעצם הם החזיקו את המוצב הזה. ובסיפור של הלאה, אז נשמע פה, ואחר כך נטפס למעלה, תכינו גם משקפות למי שיש, כל סוריה מתחת לידיים שלנו. מתחת לרגליים שלנו למעשה. הנה, הקצין מגיע לשאול אותנו מה אנחנו עושים פה. רגע, אתם ישראלים או סורים? רגע. או מהמורדים. יום שישי, תגיד לנו שאתם יכולים לצאת הביתה. אז איפה אמנון? יש תקרית. איפה אמנון? הם לא מבינים עברית, בדיוק. גם להגיד סורי מהיום זה לא ממש מזה. אני הייתי בגדוד 50, נחל מוצנח, חובש. בגדוד 50, נחל מוצנח, חובש הייתי, והגענו למוצב הזה 3 ימים לפני שמלחמה פרצה. ומהרגע שהגענו למוצב, הבנו שקורה פה משהו. ראינו תנועות של צבא, שמענו טנקים, העברנו אחורה. אף אחד לא רצה לשמוע, להאמין שהולך להיות פה איזשהו אירוע. מדובר על יום קרב, אולי משהו. בגדול הגישה הייתה שאין לכם מה לדאוג. יהיה בסדר. יהיה בסדר, כן. היינו במוצב 8 חיילים. 8 חיילים. הגדוד תפס את כל הגזרה פה, את כל הגזרה של דרום רמת הגולן. אנחנו היינו במוצב הצפוני בגזרה הימית. וביום כיפור בערב, לא הצלחנו להירדם. כל הלילה שמענו את התנועות של הטנקים, של הסורים. כל הלילה. ובבוקר, ביום רגיל, אף אחד לא חושב שהולך להיות משהו. בסביבות 10 מדברים על יום קרב, שאולי הולך להיות. בשעה 12, המ"פ עובר ומפזר עוד חיילים במוצבים כדי לתגבר אותם. היו לנו עוד 3 חיילים במוצב. ובדיוק כשהוא מגיע, זה היה בדיוק 1:50, ויכוח בין 1:45 או 1:50, זה 1:50. עובר מטוס מיג מעל המוצב, זורק פצצות על הש"ג, היה שם חייל, לא הבנו מה קורה איתו, ודקה אחרי זה הפצצה של אמרו לו אוחז בערך 1,000 פגזים לדקה. במצב הזה אין לנו הרבה מה לעשות, כולם נכנסים לתוך המוצב, ורק המ"פ עולה לעמדת תצפית, וזה מה שיש לעשות, לראות מה קורה.
מתחילים לקרוא לחיל האוויר, אף אחד לא עונה. קוראים לשריון, אף אחד לא עונה. קוראים למי שאתם לא רוצים, אין עם לדבר. מה שהתברר אחרי זה שהסורים במשך הזמן למדו את התדרים וחסמו אותם. ואז אי אפשר היה לתקשר עם אף אחד. ופתאום המ"פ מתחיל לדבר, הצליח ליצור קשר עם מקום אחד, זה יבא מירון. זוכר עד את המספר שלהם בקשר, 500. זה תדר חירום של צה"ל, ברגע שכל התדרים מופסמים, אז אפשר לדבר איתו. עכשיו, תדמיינו לכם שכל הגזרה מתקשרת איתו, כי כל העסק חסום. הוא מתחיל לדווח, 300 טנקים מפה, 200 טנקים משם. אנחנו יושבים בתוך המוצב בפנים, ולא מבינים מה קורה. ששת הימים, כן, צה"ל, תוך דקה מגיע, חיל האוויר, מה שאתם... עכשיו אנחנו פחות או באותו דור, ואתה לא מבין מה קורה פה, איפה חיל האוויר, איפה... מתוך 300 טנקים מתחילה קבוצה של טנקים לעלות על המוצב שלנו. ועדיין לפני שדני הגיע, שירון בכלל לא הגיע, עוד לא נראה באופק, אחרי זה הבנו מה קרה להם. מתחיל לעלות על המוצב שלנו קבוצה גדולה מאוד של טנקים. והדבר היחידי שהיה להילחם איתם זה היה בזוקה. אז המ"פ צועק בקשר, בזוקאי אליי. הוא עולה בזוקאי למעלה, מכוון את הבזוקה, לוחץ. אין ירי. אנחנו יושבים בתוך הבונקר, שומעים את כל הסיפורים בקשר, טנקים עולים עליכם, הבזוקה לא עולה. אני זוכר שקיללנו את האפסנאי הזה, אמרנו בטח הוא עכשיו מסתובב בדיזינגוף, אנחנו פה... מה עושים? 05 אליי. כולם יודעים מה זה 05. רץ בחור עם המקף למעלה, מכוון את יגאל, לוי, מכוון את המקח לטנק, ואז המ"פ צועק חובש. למעלה המחור קיבל צרור בראש, נהרג במקום, וזה היה ההרוג הראשון של יום מלחמה. וקרה דבר מאוד מעניין. הטנקים מתחילים לרדת, ונשאר רק טנק אחד. ובפועל מה שקרה, שיגאל והקצין שלהם ירו אחד בשני. כשהסורים ראו שהמפקד שלהם נהרג, אז הם עזבו את הגזרה ויצאו משם. השאירו אותו לבוא. ואז עוד פעם הסורים ממשיכים עוד פעם הפגיזו אותנו בארטילריה, ומחליטים לשלוח קומנדו סורי שיעלו על המוצב. הקומנדו סורי מתחיל לעלות על הכיוון של הגדרות. אני זוכר את המפקד אומר לנו, חבר'ה תיקחו רימונים, אנחנו בשבי לא נופלים. כל אחד לוקח רימונים, קורא משהו. כשאנחנו הגענו למוצב, השלט שנית מוצב 101 זה לא ייפור. לפנינו היה את הצנחנים, ולא יודע, את המוצב לכמה זמן, הסורים השתלטו למוצב. ואז אנחנו אמרנו, אצלנו זה לא יקרה הסיפור הזה של 101 זה שיפור. ברוך השם הצלחנו להסתדר עם הצלחנו להבריח אותו. ואז עוד פעם מתחילים טנקים לעלות על המוצב. ופה בדיוק ברגע הזה מגיע סיפור של החבר'ה של ברגוני. אנחנו שומעים רעש של שרשראות מכיוון השער, ובדיוק היום, במקרה יש לנו עכשיו ניסינו בכנס של הגדוד. יש לנו בפייסבוק כזה מפגש, ובדיוק כתב שם מישהו, יובל ספרה, אתה מכיר את כזה? יובל ספרה, אני אפילו לא מכיר אותו, אומר, הייתי פה, באתי לראות עם הרנת על השריון שנכנס בזה, ואז אמרו לו, עצור, זה שלנו. וזה בדיוק הגיעו החבר'ה של עם הסמג"ד, ועם זה הוא נפצע הסמג"ד, פה
ואז הוא אומר, כן, אז קרוב. ואז הוא אמר, אני לא מתפנה עד שדני ברקוביץ' לא מחליף אותי. הוא היחידי שהוא רצה שיחליף אותו, זה דני ברקוביץ'. ואז הוא הסכים להתפנות, ומהרגע הזה קראו לכוח כוח ברקוביץ'. ואני זוכר את זה עד היום, אם היה תחושה שבה היה לנו סיפוק בתוך הקיוס הזה, בתוך הדכדוך הזה שלא עושים כלום. זה בדיוק מה שהחבר'ה האלה עשו, הם הגיעו 3 טנקים, טנק אחד תקין, זה היה שהטנק של דני, 2 טנקים לא שמישים, אבל היה בהם תחמושת. ואני אומר את זה תמיד, זה כמו מלחמת יום העצמאות, שכשלא היה נשק, הם דופקים על הפחים כדי לעשות רעש, אותו דבר גם פה, אבל בכיוון אחר. ברקוביץ' היה הולך מפינה לפינה, היה עולה לרמפה פה, יורה, ולמטה אוסף את התחמושת, הולך לפינה השנייה, וככה איזה 30 טנקים לפחות, הוא מוריד. אנחנו נורים למעלה, מי זה אתה או אתה איתן? זה ה... 22. אנחנו ישבנו למעלה בתצפית, כל טנק, היה כמו יום העצמאות, לפחות קצת הרגשנו איזושהי הרגשה של הנה סוף כל סוף עושים איזה משהו, קצת איזו תחושה של הקלה. לכם לא היה שום נשק מולכם? הבזוקה זה היה שלא עבדה. איזה הבזוקה זה היה לא? לא, זה צינור כזה מאלומיניום שאתה לוקח אותו למקלחת ומתקלח איתו, אם אתה זוכר את ה... כן, מנקים אותו במקלחת. לא בגלל זה. לא בגלל זה. בקיצור, אני זוכר שאמרנו לעצמנו שבסוף המלחמה נעשה איתו מסיבה, כי באמת בקטע הזה הסורים הבינו שאין להם להתעסק פה, החליטו לעזוב אותנו, פשוט תקפו את המוצא משני הצדדים, השאירו אותנו בתוך שטח סורי מובלעת, אבל לפחות ירדו מאיתנו, כן. אנחנו החלטנו שאחרי המלחמה זה מסיבה, נצבין אותו, אבל לצערי אחרי המלחמה ראיתי השם שלו בשימוש של אלה שנהרגו. הרגשתי חובה לפחות בשם אחר שלי מפה לעניין שנוכל לספר את הסיפור. ומאז... איך חולצנו מפה? בבוקר בשעה 10 כבר לא היינו יעילים, כי זה שטח סורי שורץ פה יום ראשון. לא, למחרת. ואז מקבלים פקודה, אתם לא יעילים, תתפנו כדי שצה"ל מתארגן ולא תפריעו לו באמצע הלחימה כשאתם תהיו פה באזור הזה. היה לנו קשה לעזור, אנחנו בכנות, בגלל השנית 111 לא ייפול. ידענו שזה לא יקרה. הפריע לנו, כי זה דבר אין ברירה, זה מה שאנחנו עושים. היה לנו פה זלדה, המוצב הזה תפקד כמעט כמו בית חולים. כל הפצועים של השריון הגיעו אלינו לפה, והייתה פה זלדה שכל פעם הייתה מחלצת את הפצועים לכיוון הנהגת בנפח. בשלב מסוים בלילה אי אפשר כבר לצאת עם הזלדה, הזלדה נתקעה פה, לא יכול לצאת, כי השטח סורי היה כבוש, ונכנסו לתוך הזלדה, אתם לא תאמינו, 27 איש בתוך זלדה, 27 איש, כולל השירונים שנפצעו, הרוג אחד למעלה, ו3 טנקים שהיו פה, טנק אחד קדימה ו2 אחורה. זה שחילץ אותנו קיבל צל"ש, קוראים לו יובל שחר. יובל שחר? כן, הקמן של הגדוד שלו. הוא קיבל לזה את הצל"ש על הסיפור של החילוץ שלנו. נכון, כן. ואני זוכר, זה היה 20 דקות ביום, בתוך שטח סורי כבוש. אתה שומע מדי פעם הם עוצרים, יורים במקלעים, יורים את הפגזים, ואתה רק אומר, רואים שלפחות יהיה שכל לנהג, שנקבל פגז, יפתח את הדלת, שנוכל לצאת מהסיפור הזה. וכך אחרי 20 דקות, שנראה כמו סוף העולם, הגענו לנפח. איך שהגענו לנפח, זרקו אותנו למטה, כי הסורים כבר היו על הגדרות. ותרגלנו בטרמפים לכיוון
חילון, בכלל גם שם היו סיפורים, שמענו בקשר את כל מה שכל אלה שנהרגו, המפקדים והמג"ד שלנו היה שיהיה בריא, החליט שזה לא בריא שצנחנים יהיה להם טראומה של מלחמה. הלכנו לרמת גן, הורידנו את התעלה, חצינו את התעלה, המשכנו את הלחימה שם, כולל כיתור העיר שלישית. זהו. טוב שלא היית בסואץ. מה? טוב שלא היית בעיר סואץ. אנחנו הגענו לשם ותרגלנו את הלחימה בשטח בנוי במידה והיכנסו עוד פעם לסיפור. יש לי תמונות מה שכן, המלחמה שינתה לי תפיסת העולם. אתה מבין שתוך שנייה אתה יכול להיעלם ונגמר. התחתנתי בגיל צעיר יחסי, ברוך השם. ילדים, משפחה, זה הדבר הכי חשוב לי בחיים. תראי על זה אחרי זה, זה במשך הזמן. והדבר השני שמאוד חשוב זה נושא של חינוך. אנחנו ללמוד חינוך כדי שיהיה למי לספר את מה שראינו, מה ששמענו, ושהדור הבא ימשיך את מה שלפנינו עשו בכל התחומים, כי חלק גדול מהפלוגה שלי לצערי עזב את הארץ. עזב את הארץ במודע, חבר ששם הגיע למפגש מקליפורניה, מישהו אחר מניו יורק, אחד ש30 שנה לא היה בארץ, אחרי המלחמה תפס את החפצה שלו ועזב. ואתה שואל, רגע, מה קורה פה? איך אתה... אני חושב שהבעיה כנראה בעיה בחינוך, כי סך הכל אין הבדל בינינו. אני צריך לדעת להעביר דברים כדי לבנות את הדור הבא, וזה מה שעשיתי מגיל 24 עד היום, בעיקר בתחום של חינוך של נוער, בהתחלה מסגרות שנקרא להם כלליות, באור ברמת גן, באור יהודה, אחרי זה בקדומים, אחרי זה בטורונטו בקנדה. כן. עכשיו אני מרצה להיסטוריה במכללה, ומכין את הדור הבא של המורים להיסטוריה. תודה רבה לאמנון. חבר'ה, שימו לב, עכשיו אנחנו עולים לתצפית של המוצב. שאלתי את החיילים שם, אמרו, תבואו, תראו, יש פיצוצים, רואים בסוריה את הקרבות. העלייה היא בערך 50 מטר. יש שם איזו תעלה שאנחנו נעזור למי שיתקשה לעבור מעליה. ובואו למעלה, נראה, ושם גם איתן ייתן לנו קצת סקירה על מה שהיה מול הסורים ממש. קופי ענן ובענן רבתי פעם מאוד יפה זה עצמך לבד אפילו זה היד? רוצה תרמי? אתה רוצה יד? אני רוצה יד. אתה רוצה יד? לא, אין יד. חבר'ה, מי שעומד כאן ומסתכל, אני אתן לכם איזו סקירה קלה. קודם כל, שתבינו עד איפה אתם עומדים. למטה אתם רואים את הגדר והדרך, זה הגבול. מהגדר ומזרחה זה סוריה. מהגדר פה למטה ומזרחה סוריה, כלומר העיירה שנמצאת ממש מולנו זאת קודנה, וכל הבקעה הזאת נקראת זה לא צפת שם? בקעת קודנה, כן. אוקיי, אני מדבר לכיוון הזה. הגדר פה למטה שאתם רואים זהו גבול ישראל-סוריה. כל מה שמזרח לגדר זאת היא סוריה כבר. העיירה שאנחנו רואים ממש מולנו לכיוון מזרח זוהי העיירה קודנה, שכל הבקעה הזאת נקראת על שמה בקעת קודנה. ותכף איתן יספר לנו מה היה פה שפרצה המלחמה. אנחנו רואים לכיוון צפון, מתחת לשלוחה הגדולה של ההר, את הקצה של קונטרה. הבתים של קונטרה זה הקצה, פחות או יותר. הדרך, אתם רואים את הגדר, זזה, את הגדר עולה לכיוון ההרים. סך הכל זוהי גדר הגבול החדשה. זה הגבול
שהיה גם ב-73? פחות או יותר. פה למטה הייתה תעלת הנ"ט, פחות או יותר אתם רואים שלדיות של טנקים זרוקים פה מלפני 40 שנה למטה. הנה ממש פה למטה, הנה תראי מאחורי הגדר. כן, מאחורי הגדר כמובן. עוד משהו אחד לגבי סוריה, אז אנחנו רואים מולנו תל גבוה מאוד. זה תל שקוראים לו תל חרה, לא עלינו. לא, באמת, זה שמו, תל חרה. וכאשר כבשו את המובלעת הסורית, הייתה תוכנית לכבוש אותו, ומזל שזנחו את התוכנית הזאת, כי אחרת היינו אוכלים הרבה חרה. למה שם ישבה איזו עובדה שלמה סורית, וזה היה סיפור של הקסאם, בסוף דיברו על זה לשמחתנו, ודווקא די בסדר, כי כמה שבועות אחרי שכבשו את החודשים, אחרי שכבשו את המובלעת הסורית, בעצם פיתחו אותם וחזרו לקו הסגול. התקדמו איזה 20 או 25 קילומטר לתוך סוריה ואחרי זה חזרו. רק רגע, תסתכלו פה רגע מסביב, נעלה אחת את התעלה של הבטון ואז נוכל לראות גם בתוך שטח ישראל, כי פה כרגע מסתירים. באופן כללי אנחנו מסתכלים צפונה אלינו, מעבר לשלוחה כאן היו הרמפות שהטנקים של דני עמדו עליהם, ולצד השני של המוצב, מוצב 111 ו-112, היו גם כן רמפות, זה היה התקדמות. היו מוצבים וביניהם היו רמפות של טנקים שהיו רצים ברגע שהייתה בעיה, ופה בעצם התחילה המלחמה של הצוות של דני. עכשיו אני אתן רגע את המיקרופון לאיתן והוא יספר מה היה פה כשהם עלו פה לרמפות. איתן, בבקשה. אתה מה הרמפות הזה? רק דבר. טוב, אני אתחיל מהקטע שסיימתי שם, שהתחלנו לנוע ועלינו פה לקו העמדות שהיה פה בגבעה, לא רואים אותה מפה, מאחורי הגבעה הזו ישנה גבעה יותר נמוכה, שם היה לנו עמדות שריון, עמדות נ"ט, אתם מכירים, נשאר על השריון, 3 שלבים, תצפית, מלא מחדש, תצפית ונטש. וכשענינו למעלה, התמונה שראינו פה למעשה היא שכל האזור, כשאתם מסתכלים על כל האזור הזה, על כל קודמה, כל זה היה מלא בטנקים וברקם. כמה שריוניות ומלא חיר וכל הנושא הזה של הנדסה, כל מה שקשור לשלב הפקעה. כשאנחנו למעשה פתחנו באש פעם ראשונה, הטווח היה כשהם הגיעו לפה עם חצות הגדר. לא ירינו עליהם עדיין כשהם בצד השני של הגדר. כשסיימנו איתם פה, עברנו לשלב שמאחורי הגדר. שיטת הנסיעה של הצבא הסורי, של הטנקים שלהם, היא בשדרה. לא משנה מה קורה, מה המצב, תמיד הם נוסעים בשדרה אחד אחרי השני, קנים באוויר, שאחרי זה הבנו למה הקנים באוויר, ושיטת הטעינה בתים, זה שהתותח אמור להיות מורם, רק אז אפשר להכניס פגז לסדן. וזהו, נתנו להם לחצות באיזשהו שלב, הם עברו, ואז פתחנו באש מטווח של 500 מטר, שלטנק זה שום דבר, שטנק יורה בדרך כלל לטווח של 3,000, 2,500, 3,000 בקלות. הייתה לכם הנמכה? בוודאי, היה לנו עמדות יוצאות מן הכלל. ופתחנו באש, וזה היה כבר מטווח טוטו. עד הערב, אנחנו אישית, הצוות שלנו השמיד 22 טנקים. אני מדבר רק על טנקים, אני לא מדבר עדיין על שריוניות, מסעיות וכל מיני דברים. באיזשהו שלב הם עצרו. דרך אגב, אם תסתכלו על זה, אז תראו פה לכל האורך, רואים עדיין שלגים של טנקים ושל שריוניות, לאורך כל הגדר בצד הסורי, עדיין מפוזרים פה כבר לפני 40 שנה. אותם לא הכניסו מפה, ובנווה הברזל כנראה לא הגיעו לכאן. בשבת, כל זה מדובר על שבת אחר הצהריים. עדיין עוד לא הגענו ליום ראשון, שבת אחר הצהריים. וברגע שסיימנו איתם ומה שנשאר פה הצליח לברוח ולעבור לצד השני, אנחנו פתחנו באש על השריוניות, אלה שמילות בחיילים, וכמובן הטווח לשם כבר היה 700 מטר, זה גם כן שום דבר, זה פשוט הצלב ממלא, אתה שם את הצלב על המטרה, יורה ומכל זווית הוא פוגע, הטנק. אין שום בעיה עם זה. וזהו, וככה זה נמשך עד הערב, ובאיזשהו שלב אנחנו מגלים שאנחנו נשארנו עם פגז אחד. זאת אומרת, כל הטנקים נשארו.
צד שמאלה, ומהם נפגע, הטנק שלו נדפק, מצד שני, צ'סנר הגיע עם הטנקים שלו, והרסי הטנקים נדפקו, אז התחלנו לקחת תחמושת לחלק אותה בין הטנקים האחרים, וזהו, וככה נכנסנו ללילה. ונדמה לי שהבחור הזה, איך קוראים? אני לא זוכר את השם שלו. לא, מהמוצב, איך קוראים לו? אמנון, לא, איפה אמנון? אתה זוכר שהם נסעו עם עיני חתול? הם אפילו לא דפקו לנו חשבון. עיני חתול זה מין נורות כאלה של הטנק, נורות קטנים כאלה, כדי שיזהו אותם, ואנחנו עומדים מתוסכלים, ואין לנו תחמושת, אין לנו על מה לראות. מסתכלים על המחוק של הדלק, מדוממים את הטנקים מיד, יש לנו אולי, בקושי אולי שעת מנוע אחת לשם, מתוך 1200 ליטר. זהו, אנחנו קצרים דקול. לא מדבר על אוכל והמים שגם לא היה, אבל מדבר על הדברים בקשר ללחימה. בלילה יש את הסיפור הזה שדיברתי עליו עם הטנק הזה שאיבד את הדרך שלו, הטנק הסורי שאיבד את הדרך שלו, זה היה פה למטה. הוא עלה לכיוון המוצב, ואנחנו שמענו אותו עולה לקו העמדות שלנו שם מאחורי הגבעה הזו, ואז עם הכיוון של דני אני לא רואה כלום, חושך טוטלי. זה לא כמו שהיום יש את הטנקים האלה עם המשרתת הפיליפינית שמגישה קרחונים ומגישה קפה ותה, המרכבה סימן לא יודע כמה. אז לא היה את הדברים האלה, וככה הרמנו אותו באוויר, הוא התפוצץ ברסיסים עם הפגז האחרון שהיה לנו, זהו. ואז החרמנו חלול אחד שיהיה לנו למקרה של התקלות, ובבוקר אנחנו היינו משוכנעים, שאני אומר לך בכנות, אני הייתי משוכנע, ואני אומר את זה מידע, כאילו שאני ידעתי שפינו אתכם בלילה, שיובל פינה אתכם בלילה. אנחנו לא ידענו. בבוקר שיצאתם אנחנו לא היינו. אנחנו כבר זהו, בגנגן אין מה לעשות, אין לנו לא תחמושת, לא דלק, ונסענו למצוא את עתידנו באיזשהו מקום, לחפש מישהו שיגיד לנו מה לעשות. זה פחות או יותר. באופן כללי, גם ממה שקראתי בספר וגם ממה שאיתן סיפר לי, אז בעצם הסורים בשלב מסוים אמרו, למה אנחנו צריכים לך לכבוש את המוצב? יש פה המון שטח עולים המוצבים, פשוט תקפו אותו מכיוון דרום, מהפתחה פה, ונכנסו ישר לכיוון ציר הנפט. בעצם בשלב מסוים ביום ראשון הם כבר היו מחותרים, רוב הכוחות שהיו פה על הקו כבר היו מחותרים על ידי הסורים, הסורים כבר סגרו אותו מכל הכיוונים, אבל היה בלגן שלם, תקראו בספר, עשו כוחות ישראלים בתוך כוחות סורים, אף אחד לא ידע מי זה מי, היה בלגן, היה כבר אבק גדול מאוד שכיסה את כל הסימנים שהיו יכולים להגיד איזה טנק עם זה, ומי שלא מתמצא כל כך פשוט היה טועה, הסורים היו באים ומתקרבים לכוח ישראלי ובטוחים שזה כוח שלהם ולהפך. ובסופו של דבר כמובן כאשר נהיה בהר בני צפת נראה את כל הגזרה ואת כל שטח הלחימה שבו הם נלחמו בהמשך, אחרי שנסוגו מכיוון הקו עצמו, שלמעשה היה כבר לא רלוונטי. הסורים בהרבה מאוד כוחות כבר היו 3 קילומטר מערב המתקן. אנחנו עכשיו נרד בזהירות, לא ליפול ולא למרוד. נעשה רק עצירה אחת ליד תעלת הבטון וניתן סקירה על הרמה הישראלית מהכיוון הזה. אנחנו בטיול הכנה הגענו לשם בכלל דרך השטח, כי לא ידענו שיש כביש יותר נורמלי, אבל בטיול הכנה השני גילינו שהכביש הוא מאוד לא נורמלי, ורכבים ללא הנאה קדמית ולא כחולים מספיק פשוט לא יעברו את הדרך הזאת, ולכן החלטנו לעשות את התחנה ואת התצפית כאן. יצאנו לנו בסופו של דבר די טוב, כי בסופו של דבר גילינו שמהמקום הזה, מהר בני צפת, רואים את כל אזור הלחימה של הימים ראשון, שני ושלישי של הכוח שדני היה חלק ממנו כמובן. בגדול אנחנו רואים
מצד דרום מערב, איפה שאתם רואים את קבוצת העצים הגדולה, קבוצת האקליפטוסים הגדולה, זה חושניה, אחד שהיינו קודם. בהמשך, בקו אתם רואים פה גבעה עם עצים, זה כפר סורי מלפני מלחמת ששת הימים שנקרא ארם תניה, ולידו יש כמה רכסים. תראו, יצאתם מדרום הלא, יש כמה רכסים. למי שיש משקפות יכול לראות שאפילו יש להם עוד שלדות של טנקים, שזה היה אזור, זה נקרא ארם תניות, אזור קרבות בימים ראשון, שני, גם באזור הזה. ברקע הרבה יותר רחוק באזור של פחות או יותר זה סנדוניה, אבל בוא נגיד קצת מהאזור של האקליפטוסים בהמשך לקו היד שלי, סנדוניה, מאחורי זה כבר נפח. הסורים היו על הקצרות של נפח. בגדול היה פה בלגן גדול מאוד בימים הראשון, שני ושלישי. כוחות סורים היו מעורבים פה עם כוחות ישראלים, אף אחד לא ידע בעצם איפה אף אחד, והייתה די מלחמה על החיים של כל אחד. כל אחד נלחם על החיים שלו פחות או יותר עם הכוח שהיה בידיו. התל האדום כמובן התל יוספון, תכף אני אתן לאיתן לספר את הסיפור של הקרב הזה ביום הרביעי בבוקר, מוקדם בבוקר. אני יכול רק להגיד, רגע, לפני זה אני רוצה לספר לכם עוד דבר אחד. אתם יודעים, אחרי שאנחנו עשינו, כלומר, ראיינו הרבה אנשים, את איתן וחליבנו איתנו, הוא אצלם לו סרט, אבל ראיינו את המ"פ צ'סנר, שזה הסיפור בפני עצמו להגיע אליו, וראיינו את בועז המ"פ, וראיינו עוד בחור שהיה גור של דני, קצין צעיר שהגיע שבוע לפני המלחמה, ובגלל שהוא לא הכיר את הרמה, שמו אותו בתור הגור של דני, הגענו אליו גם כן אחרי הרבה זמן, ובסוף נשארנו רק עזרא, הנהג של דני. אבל חשבנו שזה מיותר, כי יש לנו מספיק עדויות. אבל החלטנו בכל זאת, נעמה הרים עליו טלפון, וכמובן שהייתה התרגשות גדולה, והוא לא ויתר, טען בתוקף שאנחנו חייבים להגיע אליו לירושלים, להיפגש איתו. ובאמת עלינו לירושלים, למבשרת, ונפגשנו איתו, והפגישה הייתה מרגשת מאוד מאוד. הוא באמת הצליח להעיר אצלנו איזשהו פן בדני, איזשהו פן פשוט שריגש אותנו עד דמעות. ואני רוצה להקריא לכם קטע. נורא רצינו שהוא יגיע הנה היום בסופו של דבר זה לא צלח, אבל אנחנו נייצג פה את דבריו ואותו. הקטע של יצחק עזרא. דרך אגב, אני אספר לכם, הוא נולד במושב בית יוסף, בכלל היה באזור שלנו עד גיל 10, ורק אז עבר לירושלים. כורדי קטן ונחמד, אני יודע. הוא נורא, בזמנו הוא היה נורא אנטי, כל הזמן היה לו, אתם הקיבוצניקים, אתם הלבנים, אתם. אבל תכף תשמעו איזה מטמורפוזה הוא עבר. דמות המחנך מנהיג מלידה של דני עולה בעדויות של כל חבריו לנשק עמם דיברנו לקראת מסע זה שאנו עושים היום. אבל עדותו המרגשת עד דמעות של הנהג של דני, יצחק עזרא, ממחישה יותר מכל את העוצמה שהיה לפן זה בדמותו של דני ואת ההשפעה שלו על חייהם של הפיקודים שלו. עזרא מספר, בכיתה י' זרקו אותי מבית ספר, העבודות מזדמנות, הצטרפתי לפנתרים השחורים. התחלנו לקבל איזה גיבוי מצ'רלי ביטון וחבריו שלא לפחד להילחם על המעמד שלנו ועל המקום שלנו. התגייסנו במחזור מאי 71, קראו לנו מחזור מאו. התגלגלתי לשריון. הייתי מאוד בעייתי בשריון. דני עם הערכים המאוד נעלים שלו, עם השקט הנפשי שלו, עם הביטחון שלו,